מספר תרגילים לעבודה עם גומיית כושר, תרבן. תראו למה אני מחזיק את הגומייה, הכי מומלץ. עכשיו בעונות חופשיים, ופשוט מקפל פנימה. תתחילו מספר תרגילים לחימום, לפני שנעשה את התרגילים עצמם. אפשר להרים ברכיים אל הגומייה, תנועה כזו. אפשר להניף את הרגליים למעלה. כל מיני צורות. אפשר להניף את הברכיים אחורה. אפשר לעשות את זה גם בריצה קלה. ככה בשביל לעלות את זה. אחר כך אתם מרימים ומורידים מספר פעמים את הגומי. ומותחים את הכתפיים אחורה. וקצת מוזזים את הזרועות מצד לצד. מספר פעמים. וגם עושים מעברים. ידיים ישרות, פנים ולאחור. פנים ולאחור. עד שחגורת הכתפיים חמה, השרירים חמים. נעשה גם כמה הפניות גב למספר כיוונים. מישור החזיתי. נשאר מספר שניות בסוף התנועה. מישור החיצי, נכפוף הצידה. נשאר מספר שניות. ככה 3-4 פעמים לכל כיוון. ואז אפשר להתחיל לעבוד. חיזוק ידיים, חוגרת כתפיים, פלג גוף עליון, שירי חזה. נחזיק את הגומי כידיים ישרות ונמתח. ננשוף. אם נרצה להעלות את דרגת הקושי, נקצר את האחיזה. כל אחד יכוון לעצמו בהתאם לצורך. זה פעמים מספר 1, 10, 12 פעמים, 2 סטים, 3 סטים, לפי הבחירה. ניקח את הגומי מאחורי הגב, האזור הזה, מרפקים קרובים לגוף וניישר את הידיים לפנים. ונכפוף. 10, 12 פעמים, 2 או 3 סטים. נחזיק את הגומי באזור הזה ונמשוך את הידיים אחורה. תרגיל נוסף זה לעבוד בהצלבות. אני מצמיד את הגומי לירך החיצונית, פותח באלכסון לכיוון הנגדי. 2 ולצד השני. 2. אם אני רוצה לחזק את השרירים, כופפי המרפק, אם אני רוצה לחזק את כופפי המרפק, אני דורך על הגומי, מצמיד את המרפק לגוף וכופף. 2. יושב אוויר. 3. 4. ימין ושמאל. 10 פעמים. 12, 15. 2, 3 סטים. אני רוצה לחזק את הצד האחורי של הזרוע, שרירי פושטי המרפק. אני מחזיק את הגומי בצורה כזו, שהמרפק יהיה צמוד לראש, ואני אפשוט. 1, 2, 3, 4. חזרה איתי. עוד תרגיל שאני יכול לחזק את פלג גוף העליון, הכתפיים, שוב לדרוך, ופה אני אעשה את זה בשני שלבים. אל הכתף, ישר למעלה. לכתף ולהוריד. בעיקר שרירי הכתפיים, שרירי הדלטואיד, בשלבים. אפשר לעשות גם את החלק הזה. אפשר לשלב שני החלקים. נעבור לסדרה חיזוק שרירי הרגליים. אפשר לשבת על כיסא, להתכופף קצת אחורה, להישען אחורה, לכופף את הברך ולמשוך את הגומי ולהצמיד לצדדים, לאזור המותניים וליישר. וליישר. ולכפוף. גם החזרה איטית. תרגיל נוסף, לחזק את השריר האחורי של השוק, שריר התאומי, נעלה את הגומי קצת יותר גבוה, שוב למשוך, הפעם נעשה פלקס ופוינט, שיטה וכפיפה. כל טווח התנועה. זה הקצב. גם 8, 10, 15 פעמים, 2, 3 סטים. תרגיל נוסף, אנחנו רוצים לחזק את המרחיקים של הירך,
נצמיד את הברכיים, נשלב, נוריד בצדדים, ונרחיק, ונקבל. אפשר רק את הברכיים, אפשר גם כל הרגליים ביחד. שאיפה. נשוף במאמץ. אוקיי, תרגיל הבא. את הגומי בצורה כזה בהצלבה, ואני מוריד את הברך לכיוון הרצפה. נזיק וישר. נחופף אחורה, וישר, השריר האחורי, המסטרינג, מתחזק. בסדר? אוקיי, לסיום נעשה מספר תרגילי מתיחה בעזרת הגומי. אני שוכב על הרצפה, הראש יכול להיות על כרית או על כל באיזה זווית נוחה שיהיה לכם, ונמק את הגומי רגל ישרה ונמשוך את הגומי לאחור. זה תרגיל מספר 1. נמשוך, תרגיל מותח, את השרירים, תרגיל מצוין. תרגיל מתיחה. אני יכול גם למתוח את השריר האחורי של השוק, מוריד כלפי מטה, עקב כלפי מעלה, והנה מתיחה. גם תנועת הברגה, להגמשת אזור מפרק הירך. אני מחזיק את הגומי ביד אחת, נותן לרגל ליפול הצידה. בצד אחד של הגוף, נשאר שם איזה 5-10 שניות, אפילו יותר. מעביר ליד השנייה, ועושה אותו הפנייה לצד השני. הרווחתי פה גם פיתול של עמוד השדרה וגם מתיחה של כל השרירים מהצידים של הרגל והירך והאגן. ככה מצד לצד וגם ברגל שנייה.